טוב, חברים יקרים, אני רוצה להגיד לכם שאני ממש ממש מתרגשת באמת מהיום הזה. אני זוכרת את עצמי, חלקכם כבר שמעתם אותי אומרת את הדברים האלה בגרסה זו או אחרת, אבל כל מי שמכיר אותי ומכיר את התוכנית שלנו לאורך כל הדרך, יכול מאוד להתחבר לעובדה שאני זוכרת את עצמי עומדת כאן, בכלל בפתיחה הראשונה, שרק התחלנו רק לחשוב על העניין הזה, מאמינה ומקווה בכל ליבי שהתוכנית הזאת תצליח, אבל מעבר לכך שהיא תצליח, מפעמים בליבי גם לא מעט חששות. והחששות הראשונים שלי הם בהתחלה איך התוכנית תעבוד, בהתחלה בכלל חשבתי שאתם יודעים, לפני זה הקמתי פה את ההתמחות של הפרסום, שזה הייתה התמחות, זה 6 קורסים, ופתאום הייתי צריכה לבנות תוכנית שאושרה על ידי המל"ג, שבמסגרת התוכנית הזאת צריך היה בעצם לבנות מה שנקרא 3 שנים מלאות שאתם לומדים. עכשיו, רוני לטשובר, שעזרה לי מאוד בבניית התוכנית הזאת, זוכרת שתמיד הייתי אומרת לה, תקשיבי, איך לוגיסטית תסתדר שכל כך הרבה מרצים יצטרכו להגיע ללמד כל כך הרבה קבוצות? בטח, את ואני נצטרך כל הזמן ללכת ללמד במקומם, כי אף אחד לא יגיע. ואז ראינו איך שהדבר הזה מתפתח, ולאט לאט פיתחנו כאן את הקשרים הנוספים, עם מרצים נוספים מכאן ומהתעשייה, וקלטנו סגל לכאן, שחלקם באמת נמצא כאן איתנו, אם זה דוקטור יניב גבילי שגויס לטובת התוכנית, ונורי דאבו שגויסה לטובת התוכנית, ואבי וינוגרד, רוני לטשובר שעוד נמצאת איתנו מכאן ואילך, וגם אנשי סגל הפנים שבעצם כבר נמצאים איתנו, ומה שנקרא שאבנו גם אותם פנימה. את, כמובן אתם מכירים את כולם, אני אציין את אלה שמכבדים אותנו כאן היום בנוכחותם, שזה דוקטור מוטי אמר, ודוקטור צפירה גרבלסקי, ודוקטור איציק גניזי. אחר כך היו לי באמת חששות, מה יהיה? התעשייה הזאת היא תעשייה די קטנה, וגם לא, היא גם די סנובית. וכל אלה ייקלטו, אולי אף אחד לא ימצא בכלל עבודה, אבל אני כל כך כל כך גאה ושמחה באמת לראות כאן גם חלק נבחר, לא את כולם, מבין שורות הבוגרים שלנו, שגם המשיכו לתארים מתקדמים וסיימו אותם, אחר כך אתם תראו, אנחנו נציין אותם, את חלקם בשמם, גם חלקם כבר מלמדים אותנו והשתלבו, פשוט נפלא בתעשייה. וחשבתי שזה יהיה נחמד ומעניין לאגד אתכם, סטודנטים משנה א', ב' וג', ביחד עם קבוצה של בוגרים נבחרים שלנו, וביחד עם חברים מהתעשייה שיגיעו לכאן, ובעצם אנחנו נוכל לראות איך הם השתלבו, תוכלו לשאול אותם שאלות, ואני חושבת שאתם יכולים די בקלות היום לדמיין את עצמכם עומדים פה על הבמה הזאת בעצם בשנה הבאה. אז בעצם, אם נסתכל קצת במבט גלובלי, תעשיית הפרסום והשיווק הישראלי צומחת מדי שנה, מתפתחת בערנות לעולמות תוכן חדשניים ויצירתיים, ומגשימה חלומות עסקיים של ארגונים רבים ומובילים בישראל. אז בחרנו להקדיש יום מיוחד לדוגמאות הטובות ביותר לכך, שנראה בהמשך. וביום המיוחד הזה, שאני רק רוצה באמת לציין את מי שקודם אולי לא ציינתי אותה בשמה, אבל היא תצוין פה עוד שוב ושוב, לא בכדי, שזה טוב, היא עושה לי כאן פרצופים, אבל אני, לא, אני מתעלמת מהם. הסגנית המדהימה שלי, לימור עתד, שבאמת עוזרת לי באמת בכל עניין, והיא המנוע והלב והנשמה שמאחורי כל הדברים האלה, כולל היום המיוחד הזה, שבו אנחנו חוגגים את פתיחת שנת הלימודים עם הבוגרים שלנו שהשתלבו בעולמות השיווק והתקשורת השיווקית, אז באמת אנחנו כל כך כל כך גאים בכם. נערך את חברינו מתעשיית הפרסום, יחסי הציבור, הדיגיטל, האי-קומרס, המחירות, ההפקות ועוד, שכולם פרסונות שמכתיבות את הדרך ממטרות עסקיות לביצועים תוצאתיים באמצעות אסטרטגיות בלתי נשכחות וקמפיינים מדליקים. בזה אחר זה יעלו כאן על הבמה פאנלים שמשקפים את מרבית תחומי הלימוד בחוג שלנו, שהוא באמת החוג היחיד בישראל לפרסום ותקשורת שיווקית. התואר היחיד בארץ שנבנה במטרה להעניק לכם ידע עכשווי, מעודכן ורלוונטי בכל עולמות הפרסום, השיווק והתקשורת השיווקית. אז אנחנו היום באמת ניתן כבוד לכל העולמות שבחרנו לחשוף אתכם בפניהם, לעולמות הסטארט-אפ והיזמות, המדיה פלנינג, הפרסום הקלאסי, האי-קומרס, הדיגיטל, הרשתות החברתיות, המחירות, נאמנות הלקוחות, וגם כישורי קריירה שנדרשים כל כך בעולם שלנו, כדי שאתם הבוגרים שלנו תוכלו באמת לצאת מכאן מצוידים בכלים משמעותיים לחיים המקצועיים ביום שאחרי, ותוכלו לראות כאן באמת את הדוגמאות באמת של אותם אנשים שעשו את זה ועשו את זה בהצלחה, ואנחנו מקבלים באמת את הפידבק הכל כך כל כך משמעותי
מהתעשייה. בכל פאנל, עשינו את הפאנל הזה, אנחנו תמיד כל הכנסים שעשינו עוד כה, הבאנו מרצים מהתעשייה, מהאקדמיה, הפעם חילקנו את זה לפאנלים, שבעצם בכל פאנל יחברו יחד מרצים מומחים בתחום, בוגרים ונציגי התעשייה, כי בדיוק כך אנחנו רואים את הדרך להצלחה. כלים אקדמיים משמעותיים שניתנים על ידי טובי המרצים בישראל, קשר הדוק של החוג לתעשייה ויחסים חמים עם הסטודנטים והבוגרים שלנו, גם אחרי שהם עוזבים את הקן שלנו, ואנחנו תמיד מתגעגעים אליהם, אבל גם ממשיכים לשמור איתם על קשר. אז חברים יקרים, מחכה לנו יום עשיר ומגוון, אז בואו נתחיל. אני מתכבדת להזמין אל הבמה, יש לנו עכשיו גם שותפים חדשים פה, אני מאוד מאוד שמחה, קריה אקדמית דאגה לנו גם לשותפים מדליקים מכיוונים אחרים, ובעצם יש לנו כאן היום, אם אתם יודעים, בית ספר למוזיקה, ואני מתכבדת להזמין אל הבמה את מתן דמבינסקי מבית הספר למוזיקה. מתן, בבקשה. בוקר טוב, שמי מתן, אני אעשה לכם שיר שאני תרגמתי, שיר שהוא במקרה גם של אחד האומנים שאני הכי אוהב, של אחד האומנים, של האומן שאני הכי אוהב, מייקל ג'קסון. לשיר קוראים האיש במראה. לא, זה בטקס הבא. הזמן להשתנות הגיע סוף סוף, זה יהיה נפלא, זה הולך להשפיע ולשאת ברכה. אני לובש את המעיל, יוצא לרוח שלא מפסיקה לטלטל. אני רואה ילדים שאימתו תקווה, למה לי לעצום עיניים ולהתעלם? כמו בריזה של שרב, כמו פקק על מדרכה ונשמה ריקה, חולפים עם הרוח אל הלא נודע, אין להם לאן לחזור. אני רוצה שתדע, האיש שבמראה שוב בוהה בי ושוב אומר צריך שינוי, והמסר יותר חזק ממני. אם אתה רוצה לשנות את העולם, תסתכל על עצמך, תתחיל משם. נה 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 נה. נפלתי כקורבן לאהבה רעה, מתי אני כבר אבין? יש אנשים ברחובות בי אגורה בכיס, למה לי להגיד שהם לבד ואין סיכוי? צלקת אהבה, לב ששוב נשבר וחלום אבוד. חולפים אחרי הרוח בלי ברירה, אין להם בית או מחר. אני רוצה שתדע, האיש שבמראה שוב בוהה בי ושוב אומר צריך שינוי, והמסר יותר חזק ממני. אם אתה רוצה לשנות את העולם, תסתכל על עצמך, תתחיל משם. האיש שבמראה שוב בוהה בי ושוב אומר צריך שינוי, והמסר יותר חזק ממני. אם אתה רוצה לשנות את העולם, תסתכל על עצמך, תתחיל משם. תודה. נזכרים, ואתם סטודנטים שלנו משנה א', ב' וג',
מוזמנים לדמיין את עצמכם, נכנסים פה במסדרון כשההורים והמשפחות שלכם יושבים פה מסביב בטקס הסיום, הסיום שלכם, שאתם עולים על הבמה, בהצטיינות כמובן, ואני עומדת פה על הבמה ומלווים אותי. גם הסטודנטים שלנו בבית הספר למוזיקה, אז באמת תודה רבה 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 לכם באמת על השותפות הזאת. אז באמת תודה רבה למתן ולנציגי בית הספר למוזיקה.